אני זוכר. כולנו סעמי. אז בחוץ כמה יש? ואחד יוצא מהתקרה, בדיוק, 25. אולי ההוא שחתכנו, שהוא מת. כולם קודמאים. נכון. זה עולה. טוב, יאללה. שמנו הכל לבן? טוב. וואלה, אני אומר לך, אל תעשי קופסאות. השיגעון הזה. תשים איזה קופסאות עכשיו. מה הבעיה? זה לא לקופסאות. הוא אומר תעשי קופסאות. גם קופסאות, אבל הצינור זה לא לקופסאות, אלא הצינור זה לעץ. איזה עץ? הוא אומר לכבלים של הבנסים. לא, לעץ. מה זה עץ? העץ בפינה צריך להעביר לו צינור. מרחב. יש בתוכו הוא צריך בסדר, זה מרחב, אבל הבנסים איך יביאו?